יש בשלוש שיעור של הרב אילן ציפורי כפי שפורסם. הודעה ב', יום רביעי הבא, אמרנו בשעה 6, שיעור של הראשון לציון, הרב יצחק יוסף. אפשר גם להזמין חברים לכאן שיבואו לכבוד התורה. איך אפשר לכאוב את חורבן בית המקדש אם אנחנו בכלל לא מסוגלים להבין מה זה בית המקדש? מה צריך לעשות כדי באמת להיות אבלים בתקופה זו? קודם כל, צריך לדעת שיש הרבה דברים בחיים שמעבר לשכל, ובכל זאת אנחנו קשורים אליהם. ריבונו של עולם הוא מעל השכל, המצוות השמעיות הן מעל השכל, המצוות השכליות הן חלקית מעל השכל, הנשמה היא מעל השכל. ובכל זאת, זה לא מפריע שיהיה לנו קשר, קשר עמוק. אפילו ארץ ישראל זה מעל השכל, כי אתה רואה קדושת הארץ במו עיניך. לא, גם השבת זה מעל השכל, אתה רואה בעיניים עם מכשיר קדושת השבת. גם עם ישראל זה מעל השכל, אתה רואה ביהודי נשמה יהודית. יש הרבה דברים שמתנסים מעל השכל, וקל וחומר יש דברים שמתנסים מעל החושים. אמר אריסטו, כל דבר שאני לא רואה לא קיים. לא נכון, לא ראינו אינו ראיה. ואדם יכול להיות מלא אהבת השם, אהבה בוערת בקרבו עד כדי מסירות נפש, נהרג על קידוש השם, אף על פי שהוא לא מבין מי זה השם. ואי אפשר להבין, ואת המקדש אפשר יהיה להבין, אבל ריבונו של עולם, גם המלאכים לא מבינים. שואלים זה את זה, יהיה מקום כבודו? לא יודעים. ברוך כבוד השם במקומו, כל מקום שהוא נמצא. לכן השכל הרציונלי הוא חשוב מאוד, בוודאי, אבל יש דברים שמתנסים מעל השכל הרציונלי, שהוא תלמיד קטן, אומר הרב ז"ל, של השכל הרזי. וגם השכל הרזי הוא לא מגיע לכל מקום. יש דברים שהשכל הרזי נסוג, כמו שכתוב, אם רץ לבך שוב למקום, אל תרוץ שם, זה מעבר ליכולת אפילו של השכל הרזי. יש דברים ברזי תורה ששואלים ומקבלים תשובה, יש דברים שמותר לשאול אבל יודעים שלא מקבלים תשובה, ויש דברים שאפילו אסור לשאול. עצם השאלה היא כבר חירוף וגידוף. לכן לא הכל שכלי. יש
כוחות שמתנסים מעל השכל. למשל, האמונה מתנסית מעל השכל. הרבה הרבה יותר גבוה. אמונה זה שייכות לשם, דבקות בשם, חיוניות של קרבת השם. זה אמונה. האמונה היא בוקעת מתוך הנשמה של האדם, והיא ניזונית מענייני אמונה שאדם לומד. אבל זה כבר נמצא בטבע אצל הילד. האדם יש לו גם באופן טבעי, האדם מישראל ודאי, דבקות בבית המקדש. הוא לא יכול לחיות בלי בית המקדש. הוא מת בלי בית המקדש. הוא כבוי בלי בית המקדש. באופן טבעי. אז, כשהוא לא מגיע לבית המקדש, מה הוא עושה? עבודה זרה. זה היצרת עבודה זרה. אין לו בית מקדש משלי, אז יהיה לי בית מקדש אחר. אבל אני לא יכול לחיות בלי זה. לכן, יש אמונה, אמונה טבעית. האמונה, יש לה הרבה משרדים. אחד זה השכל, אחד זה הרגש. יש, הרגש הוא פחות מהשכל, אבל יש דברים שהרגש מגיע והשכל לא מגיע. יש אויבים, אז חיל אוויר מפגיז, ארטילריה, טנקים, אבל אי אפשר להגיע לשם. לא עם מטוס, לא עם טנק, לא עם כלום. אלא החייל הקטן קופץ מן הזחל, עם האוזי או עם הנשק היום, ורץ ורץ ומגיע. הוא יותר מהמטוס ומהטנק, החייל הקטן. אז יש דברים, כמו התפילה, שעבודת השם שברגש, שהשכל לא מגיע, ברגש מגיע. עבודת השם שבלב, עבודת השם שברגש. אז יש רגשות כלפי בית המקדש, גם אם לא מבינים. בספר התניא יש אהבת השם בשכל, יש אהבת השם ברגש. תלוי באנשים. יש איש שכל ויש רגש. ויש איש, הוא לא שכל ולא רגש. אז מה הוא? אמונה. אמונה זה כולם. למה אחד הוא שכל ולא רגש, רגש? הוא מסביר, זה סודות של נשמות. אחד קיבל נשמה שכל, אחד נשמה רגש, אחד נשמה מורכבת. אבל אמונה זה לכולם. לכן, זה הערה כוללת על כל הדברים שמתנסים על השכל, ואדם לא יכול לומר, אני לא מבין. אז מה אם אתה לא מבין? קצת ענווה, ידידי. אתה לא מבין את הכל. אתה לא מבין כלום. זה אחד מהטיעונים. אני לא מבין. טיעון תורן שני, אני לא מתחבר, אני לא מתרגש. אז אתה לא מתרגש. אז מה אם אתה לא מתרגש? המפקד, כן. אני לא הולך למערב, למה? אני לא מבין למה. בואי נא לא מבין, בואי נא. המפקד, אני לא יוצא לציור, למה? אני לא מתחבר. בואי נא לא מתחבר. צריך להיות רציני ולדעת שהשכל הוא לא מבין את הכל. ברגע שלא מבין את הכל, לא קיצוניות הפוכה. אז לא נלמד. העלבת אותנו, לא נלמד, נשב, נשתה מיץ כל היום. איך אומר הרמב״ם? כל דבר שאתה יכול לתת לו טעם, תן לו טעם. ומה שאתה לא יכול לתת טעם, קבל. איפה אומר את זה?
בסוף הלכות תמורה, אני חושב. אפשר לקבל הלכות תמורה לרמב״ם. כל דבר שאתה יכול לתת טעם, תן טעם. אם אתה לא יכול, תקבל. לגבי מה הוא אומר את זה? לא, זה לא זרעים, זה עבודה. אלא הוא אומר את זה לגבי קורבנות. ובית המקדש, נקווה שזה פה. ספר עבודה, הלכות בית מקדש, קורבנות. מעניין הספר הזה. העלייה להר הבית. אולי זה פה, הלכות תמורה? אה, זה בסוף הלכות מעילה. התבלבלתי. דומה. הרי נאמר בתורה, ראוי לאדם להתבונן במשפטי התורה הקדושה ולדע סוף עניינם כפי כוחו, ודבר שלא ימצא לו טעם ולא ידע לו עילה, אל יעיקל בעיניו ואל יהרוס לעלות אל השם פן יפרוץ בו, ולא תהיה מחשבתו בו כמחשבתו בשאר דברי החול. כי במדע של חול יש הוכחה, כן? אין הוכחה, זרוק. ובואו ראה כמה החמירה התורה במעילה. ומה עם עצים ובנים? אני מדלג. קל וחומר למצוות שחקק לנו הקדוש ברוך הוא, שלא יבעט באדם בהן מבנו שלא ידע טעמן, ולא יחפה דברים על דברים אשר לא חן על השם, ולא יחשב בהם מחשבתו כדברי החול. הרי נאמר בתורה, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. ואמרו חכמים, ליתן שמירה ועשייה לחוקים כמשפטים. העשייה ידועה, ויש יעשה החוקים. והשמירה שיזהר בהן, ולא ידמה שהן פחותים מן המשפטים. והמשפטים הם המצוות שטעמן גלוי, וטובת עשייתן בעולם הזה ידועה. כגון איסור גזל, ושפיכת דמים וכיבוד אביהם. והחוקים מן המצוות שאין טעמן גלוי. אמרו חכמים, חוקים חקקתי לך, ואין לך רשות לערער בהן, ויצרו של אדם נוקפו בהן, ואומות העולם משיבים עליהם, כגון איסור בשר חזיר, ובשר וחלב, עגלה ערופה, ופרה אדומה ושער המשתלח. וכמה היה דוד המלך מצטער מן המינים והגויים שהיו משיבים על החוקים, וכל זמן שהיו רוטפים אותו בתשובות השקר שעורכים לפי קוצר דעת האדם, היה מוסיף דווקא בתורה, שנאמר תפלו עליי שקר זידים ואני בכל עת אצור פיקודיך. ונאמר שם בעניין, כל מצוותיך אמונה, שקר עדפוני, עוזריני. וכל הקורבנות, כולן מכלל החוקים הן. ולפיכך אמרו חכמים, שאף על עבודת הקורבנות העולם עומד, שבעשיית החוקים והמשפטים זוכים הישרים לחי עולם הבא, והקדים התורה ציווייה על החוקים שנאמר ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם אדם וחי בהם. דברים מופלאים. זה דבר ראשון. דבר שני, מה שמטריד אותנו זה לא התוצאה אין בית מקדש, אלא הסיבה למה אין בית מקדש. תראי אשתי, אני מצטער שברחת מן הבית. ואני מצטער שמזה אתה מצטער, ואתה לא מצטער מזה שהרבצת לי 20 שנה. מזה תצטער. אתה רק מצטער מהתוצאה, אני לא בבית, מי יכין לך דייסה. אבל מזה צריך להצטער. הרי בית המקדש הוא נחרב בגלל אבונותינו. אז זה מה שמצער, זה אבונותינו. איזה הוא חכם, מורה נבוכים, היודע דבר וסיבותיו. זה דומה, רואה את הנולד, אותו דבר, רואה סיבות, רואה נולד. רואה אדם בסיבותיו. כל דבר יש לו ארבע סיבות, הוא מסביר. אז זה, יש סיבות למה נחרב בבית, בגלל אבונותינו. אז זה מצער.
אז עם ישראל יושב בציון, הוא עדיין נגוע אבון. עדיין יש אבונות. וזה שבת, וכשרות, וטהרת המשפחה, ולימוד תורה. או, כמה צרות. אז זה מצער, על זה לא קשה להצטער. על זה לא קשה לחוב. ואז דבר אחרים. אנחנו, אין לנו אבונות. אין לנו חטאים, אין לנו, ודאי יש לנו מלא. מהבוקר עד הערב. אז זה מעכב בניין בית המקדש. מה, אדם אחד מעכב הכל? אני לא יודע. הרמב״ם אומר, לעולם, חוץ תשובה פרק ג', לעולם יראה אדם את העולם, חציו זכאי, חציו חייב. עשה מצווה אחת, תכריע כל אדם לקו זכות, דבר אחת לקו חובה. אולי המצווה האחת שאתה עושה, היא תכריע לקו חובה את כל העולם, את קו זכות כל העולם. אז לכן, זה מה שמצער, זה הסיבה. זה מצער אותך שאשתך יצאה מן הבית? לא, תצטער שאתה מרביץ לה כל הזמן. מרביץ לה, הביא לה אותה, עד שכבר לא יכולה להישאר. זה מה שמצער. אז גם האדם פרטי, הוא עושה עבירות. הוא לא עושה מצוות. אז הוא מגרש את השכינה. צריך שהשכינה תבוא לגור בבית המקדש. זה לא הבית של ה... זה לא העצים והאבנים. זה השכינה, ספר הכוזרי. אדם נכנס לבית המקדש, פוגש את השכינה. אם הוא ראוי לכך, הוא מגיע לנבואה. אם הוא ראוי לכך, הוא מגיע לאורח הקודש. הוא מגיע למדרגות עיליות. השכינה, זה לא הבית של העצים והאבנים. ירמיהו הנביא, בגבן הינום, בקבוק יוצרים. לוקח את הבקבוק, שובר על הרצפה. אמרו לו, מה עשית? זה מה שיקרה לבית המקדש. איך אתה מדבר ככה על בית המקדש, זה וזה, איך אני מדבר ככה? זה ככה. אתם אומרים, היכל השם, היכל השם, היכל השם. חושבים שבית המקדש זה קמע שיציל אתכם. לא נכון. אתם, אבל ישעיהו הנביא אמר שבית המקדש זה קדוש. תפסו אותו, עשו לו משפט שדה והחליטו להרוג אותו. אמרו, אסור להרוג נביא, איפה כתוב אסור להרוג נביא? הנה להרגו. וזכריה הנביא בבית ראשון, נהרוג אותו. ברגע האחרון הגיע אחיקם בן שפן וחילץ אותו. הגיע כנראה עם אופנוע, הרי זה ברגע זה לא רואה את זה. משהו כזה. אז זה הבעיה. הוא יחרב בית המקדש, אומר ירמיהו. הוא כבר חרוב. איך כתוב? בית שרוף שרפת וכולו. כי אמרת חון תחנת. אז זה מה שמצער. זה אבונותינו. באמת, אנחנו לא יודעים מה זה בית המקדש. רק אנחנו יודעים שבית המקדש זה חתונה. ביום חתונה טוב, יום שמחת ליבו, ראשי, שיר השירים, זה בית המקדש. זה החתונה. זה בית חתנות. אז לכן, אבל כרגע אי אפשר להתחתן. כרגע אתה בשידוך. אחד פוגש בקושה בשידוך, אומר, תראי, אחרי 5 דקות, את מוצאת חן בעיניי. מוציא טבעת, הרי את מקודשת לי בטבעת זאת. פלק, סתירה, והיא לא תראה, לא תראה אותה יותר. מה, וזה חצוף אחד. אז זה צריך לזכות, שהשכינה תשרה. אדם עושה מצווה. מוריד שכינה, עושה עבירה, מגרש שכינה. השכינה לא יכולה לגור בבית כזה. הקדוש ברוך הוא ודאי רוצה לגור בבית. זה סיפור בגמרא. שכחתי. כתובות. רבי, שידוך לבת שלו. טוב, סיכמו. אתה הולך ללמוד 6 שנים בישיבה? אחרי 6 שנים, חופה וקידושין. אני יכול לראות את הבחורה? כן, בבקשה. ראה את הבחורה, אמר, יש לי רעיון.
אולי 3 שנים. טוב, 3 שנים. אני יכול לראות עוד פעם את הבחורה. אין עוד מקום. יש לי רעיון. אולי יתחתן עכשיו. אחר כך ילך ללמוד. יתבייש. שיתאהב ברוסתו. אמר לו רבי, אל תדאג. זה קורה דברים כאלה. זה קרה לקדוש ברוך הוא. שאמר, תביא אמו ותתאם בהנחתך, מקדש השם, כוננו ידיך, קודם להגיע לארץ, ולהילחם מלחמות, ולבנות את הארץ, ואחר כך בית המקדש. ראה אותנו הקדוש ברוך הוא, אמר, מיד להתחתן, מיד בית מקדש, איפה מקדש? מקדש במדבר, וזה מקדש, לא, קרוון, קרוון. בית מקדש מתפרק. אתה רואה מה קרה לקדוש ברוך הוא? להתאהב בנו. סידר בית מקדש מתפרק. אז מקימים, מורידים, מקימים, מורידים, מקימים, מורידים. אתה רואה? מה שקורה לך קרה לקדוש ברוך הוא, אתה הולך בדרך דביקות בשם. בסדר. אבל כרגע, אז היה לנו בית ראשון גם, נבנה התפרק, בית שני נבנה התפרק, בית שלישי הוא לא מתפרק, הוא סופי. לכן, אדם רוצה להיות עצוב, לכאוב, שיכאב על העבירות שלו. גם של אחרים, שהוא אחראי. לכן, אשמנו, בגדנו בלשון רבים, כי הרבה פעמים אדם אחראי על העבירות של אחרים. במישרים, בעקיפין, כל מיני נתיבים גלויים וסמויים. מזה צריך להתמלא צער. טוב.